כאן רום, אני בכיתה ג', אני עכשיו עושה את הוואקום שלי. קבלו. אוקיי, אתה עושה ככה. אני יודעת מקרוב שתבינו. אתה עושה ככה, יש פה חור, שיהיה פה חור, שיצא בזה אוויר. אז את היד הזאת תעשוב יותר למטה. תסתכלו איך הוואקום שנייה יוצא. הפכתי 30 קלפים, 30. זה יחסית טוב עכשיו. תסתכלו את אח שלי. סביב שלמד אתכם ואקום, אוקיי? זה הוואקום שלי. השיא שלי זה 75, זה יחסית טוב, זה יצא לי במזל איכשהו. אוקיי, אז שנייה, הוא מסדר את... שנייה, קבלו את שגב. היי, כמו שהוא אמר לכם, אני שגב. אני הולך לשחק פה נראה לי על 60 קלפים, לא ספרתי. טוב, ואני אמרתי אתכם איך עושים ואקום. עומד ככה. ועוד ככה, שתי מישרות. מכנסים אותם ישר ככה, עד את זה אתה שם ככה. ואז זה יוצא ככה. אז אתם עושים ככה, מקפלים בצד שמאל, עושה את הוואקום מקרוב, ואז אני מנסה להפוך. תסתכלו. הפכתי הרבה מאוד. אני השארתי 4 מתוך הקלפים, שזה הרבה. וזהו, אז... וזהו.